תודה שנשארתם איתנו. מצטרפת אלינו כאן באולפן איילה בן גביר, רעייתו של השר לביטחון לאומי. שלום לך. שלום וברכה. חתיכת סערה בינלאומית חולל בעלך היום. הוא התייעץ איתך לפני העלייה להר? קודם כל, כמו כל בני זוג לדעתי שמתייעצים אחרי עבודה, לפני עבודה, על דברים בחיים יש התייעצויות. כמה זמן מראש היית בסוד העניינים? אנחנו כל הזמן מדברים. אני שואל כי הוא יתל בכולם, אמר אני יודע לפני שאני אעלב, בסוף לא הודיע ועלה. לא, למה? הוא ככה עולה כל התקופה האחרונה, כבר חודשים שהוא עולה ככה. עכשיו הוא שר, סמל שלטוני, לא חבר כנסת מן המניין. ועדיין, זאת דרך מכובדת לעלות להר הבית. לעלות, זה דבר רגיל, זה דבר שכל יהודי אמור לעשות. גם הסערה הבינלאומית, אני בטוחה, שגם הם נגד גזענות, וגם הם לא מוכנים שיהיו מקומות באמריקה שפתאום אסור ליהודים להיכנס. אבל שימי שנייה, האידיאולוגיה בצד, כשאת יושבת או שוכבת לידו במיטה בלילה, ואתם מדברים על יום המחרת, אתם לא רואים את זה מתפתח למשבר בינלאומי? זה לא אמור להתפתח למשבר בינלאומי. זה מקום קדוש ליהודים, המקום הכי קדוש ליהודים, מותר להם לבוא, לעלות אליו. כמו שמותר ללכת לתל אביב, כמו שמותר ללכת בכל מקום אחר בארץ. אין דבר כזה שאומרים ליהודים אסור להגיע למקום הזה, ולמוסלמים כן. אגב, ליהודים לא מפריעים להגיע למקום. 200 בני אדם עלו היום אחרי שאיתמר פינה את ההר. השאלה היא רק לגבי שרים, סמל שלטוני, שיש משמעות להגעה שלהם גם מול מדינות שכנות לנו שרגישות מאוד לסוגיה. אני מניחה שגם המדינות השכנות, הן לא אומרות לשרים שלהם או לחברי כנסת שלהם, לכאן תגיע, לכאן לא תגיע. זה מקום קדוש ומכובד. ומותר לכולם להגיע גם לשרים. אבל המעמד מגיע גם עם חובות ועם אחריות, וכשאת שומעת בשעות האחרונות שאיחוד האמירויות דוחה את ביקורו של ראש הממשלה נתניהו, שירדן שולחת הודעה זוהמת, מדינה שכנה שיש לנו הסכם שלום די שברירי איתה, את לא אומרת וואי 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 מה עשינו? לא, כי אני בטוחה שגם בירדן הם מבינים את החשיבות של חופש תנועה וחופש הליכה לכל אחד, והם נגד גזענות, ונגד הפרת זכויות של אחרים. אם הם היו כל כך מבינים את החשיבות, אולי הם לא היו ממהרים לפרסם הודעה נוזפת כל כך. יכול להיות שהם מחויבים מבחינת החבר'ה באזור. אני לא בטוחה... כלומר, את לא מתרשמת מזה, בעינייך זה איזה ריטואל של גינויים שחוזר על עצמו בלי שום כוונה אמיתית? כן, ירדן כל היום מגנה כל דבר שהיא יכולה בלי משהו אמיתי, אבל זה גם לא קשור לזה. באמת עלייה להר הבית זה משהו נורמלי לחלוטין, זה משהו שהוא אמור להיות מקובל, ואמור להיות אפשרי לכולם. אבל את יודעת, במקומך הייתי מת מפחד, הייתי שואל את עצמי, האם אני ובן הזוג שלי לא גרמנו כאן לתבערה ענקית במזרח התיכון, כשאוטוטו הסוגיה הזו של שר ישראלי שעולה להר הבית, פה יהיו לה השלכות מדיניות ארוכות טווח. נהי לך. אתה לא היית אומר לאישה, אל תצאי לרחוב, כי אולי יאנצו אותך, ואם את יפה, אז בכלל אל תצאי לרחוב, כי את מסכנת את עצמך ואת אחרים. לא, מותרנו להסתובב, מותר לנו לעלות להר הבית, מותר ליהודי לעלות. אם יהיה מחבל שיחליט לעשות פיגוע, זה בגלל שהוא תכנן לעשות פיגוע. אני אגלה לך סוד. המחבלים מנסים לפגוע ביהודים עם סיבה ובלי סיבה. משום מה. אם יהיו קסאמים ומישהו ייפגע? הם היו שולחים את הקסאמים כנראה בכל מקרה. אוקיי, או שכן או שלא. אגב, בן גביר אמר באולפן הזה פעם שהוא בכלל... עובדה שאת אומר או שכן או שלא. בעלך אמר פה באולפן שהוא בכלל השמאלני בבית. כן, מה זה אומר על העמדות שלך? הייתי בהחלט במקום יותר ימני, למרות שהתקרבתי מאוד מאוד למקום הממלכתי. מרגישה ששניכם התמתנתם לרגל הכניסה לתפקיד שררה? לפני, זה כבר תהליך של שנים שגדלנו איתו ביחד. אבל האקדח עוד איתנו, נכון? האקדח איתנו, מה אני צריכה? גם כאן באולפן הבאת אותו היום? כן, הבאתי אותו בשביל הנסיעה. מאוד מרתקת. נסיעה מחברון לכאן. נכון. צריך להגיד לצופים שלנו גם עם הרבה פקקים בדרך. וואו, עם הרבה פקקים בדרך. נכון, שיקרו אותך. גוש דן, זה מדהים, צריך לצאת שעה קודם. ובדרך את מקבלת טלפונים, תגובות, מה את שומעת בעיקר, גינויים או הבעת תמיכה? אני שומעת בעיקר הבעת תמיכה, אני לא יודעת אם זה אומר מה זה אומר, אבל בעיקר אולי שאת קרובה לבייס שלך, והתגובות הבינלאומיות, גם הזוהמות, גם אולי המסוכנות לישראל, יגיעו בהמשך, ולאו דווקא בדיבורים, אולי במעשים. אולי כן, אולי אנחנו מפחידים את עצמנו לדעת, ורוב העולם בסוף אומר, בסדר, אז אזרח יהודי עלה למקום בריבונות יהודית, בארץ שלו, עלה וירד. כן, זה מה שאת אומרת, תכף נראה מה העולם אומר. איילה בן גביר, תודה רבה שהגעת לאולפנינו. בשמחה, הכל טוב. ולראשונה מאז הדיווחים,